אוקיי, שיעור יהדות והורות של אחרי פסח. עברנו את פסח, עברנו את פרעה. אנחנו שיעור לפרשת שמיני, ולשיעור קראתי תיקון הזוגיות. חלק מהדברים שאני אדבר עליהם היום, מי שקרא את הדברים שהעליתי בקבוצה בשבוע האחרון, אז אולי חלק מהדברים יחזרו על עצמם, אבל אני רוצה לדבר, זאת אומרת, לענות על השאלה, של מה הקשר בין קריאת ים סוף לזוגיות אופטימלית, לזוגיות טובה, דרך ההתבוננות שלנו על הזמן הזה שאנחנו נמצאים בו, שזה הזמן של ספירת העומר. דרך זה למצוא את התשובה. אז כמו שאמרתי, אנחנו נקרא בשבת הזאת פרשת שמיני, ופרשת שמיני עוסקת בחנוכת המשכן, וזה נורא מצחיק שזה חנוכה בפסח, אבל זה חנוכת המשכן, חנוכת המזבח דווקא בפסח, וחנוכת המשכן מגיעה אחרי שבעה ימי הכנה עמוסים מאוד, וסוף סוף אפשר להתחיל לעבוד במשכן בעצמו. וזאת שמחה שמהולה בעצב, כי שני בניו של אהרון הכהן, נדב ואביהו, מתו במהלך, כי הם הקריבו אש זרה והם מתו, ובעקבות בעקבות המוות הזה מקבל אהרון ישירות מפיו של הקדוש ברוך הוא דינים של כהן, של עבודת כהנים וכהנים באבל ודיני שתייה ואלכוהול לכהנים, ובסופה של הפרשה, שהפעם ממש לא ניגע בזה וחבל, אבל פעם אחרת בעזרת השם, דינים לגבי מאכלים ומאכלות טהורים ומאכלות שאינם טהורים, דברים כשרים ודברים שאינם כשרים. ודינים של בעלי חיים טמאים. זה מה שיש לנו באופן כללי בפרשה. פרשת שמיני נקראת תמיד לפני או אחרי פסח, כאילו בסמוך לפסח. וזה סיפור עוד הפעם מאוד מעניין, כי קוראים לזה חנוכת המזבח, חנוכת המשכן, וכמו בחנוכיה, גם כאן יש סיפור של שמונה. גם בחנוכיה יש שמונה קנים, וגם פה יש לנו סיפור על שמונה. שמונה קנים, שמונה ימים, שבעה ימים ועוד אחד. שבעה ימי ההכנה ויום אחד השמיני. הרבי מלובביץ' מסביר שחניכת המשכן, היו שבעה ימים שבהם הקימו כל יום את המשכן ופרקו כל יום את המשכן, וביום השמיני זה היה הפעם הראשונה בעצם שהקימו ולא פרקו, אלא אם כן מדובר אחר כך במסעות שערכו בני ישראל. אבל לגבי הפעם הזאת, זה היה, היום השמיני זה היה הפעם הראשונה בשמונה ימים האלה שהקימו את המשכן ולא פרקו אותו, השאירו אותו עומד, על מנת להתחיל לבוא ולהתחיל ולעבוד. אז שבעה ימים מקימים ומפרקים, מפרקים ומקימים, ובעצם רק ביום השמיני מתרחש משהו אחר, משהו חדש, משהו שהוא מעל לשגרה שהייתה עד עכשיו, שזה כאילו מעל הטבע עכשיו. הפעם המשכן עומד, והפעם מתחילים לעבוד. הפעם אפשר להתחיל לעבוד. חנוכת המשכן בעצם מתחילה עוד בחומש הקודם, בחומש שמות, בפרשת תצווה, מסופר לנו שהעבודת המשכן עצמה נעשתה על ידי משה רבנו. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה על הקדשת הכהנים, על הבגדים שלהם, ועל שבעת ימי המילואים, כך זה נקרא, תכף נסביר את זה, בהם הכהנים ילמדו בעצם את העבודה של המשכן. בחומש ויקרא, שזה החומש שלנו, בפרשה הקודמת, זה פרשת צו, מתואר הביצוע של שבעת ימי המילואים האלה, כמו שנאמר לעשות בפרשת תצווה, בחומש שמות, בפרשת צו, הפרשה הקודמת בחומש ויקרא, מתואר הביצוע עצמו, כתוב, ומפתח אוהל מועד לא תצאו שבעת ימים עד יום מלות ימי מילואיכם, כי שבעת ימים ימלא את ידיכם, כאשר עשה ביום הזה ציווה השם לעשות לכפר עליכם. אז שמעתם שלוש פעמים את השורש מילה, למד א', ופתח אוהל מועד תשבו יומם ולילה שבעת ימים, ושמרתם את משמרת השם ולא תמותו, כי כן צוויתי. ויעש אהרון ובניו את כל הדברים אשר ציווה השם ביד משה. אז בפרשה שלנו, בפרשת שמיני, משה מסביר לאהרון,
ולבנים שלו ולזקני עדת ישראל, איך צריכים לנהוג ביום השמיני עכשיו של שמונת ימי המילואים האלה, והביצוע עצמו מתואר כך, וישא אהרון את ידיו אל העם ויברכם, זה ברכת הכהנים, ורחה אדוני וישמריך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, זה הברכה שמברכים עכשיו, זה לא כתוב בתורה, אבל זה אנחנו יודעים מהפירושים, וירד מעשות החטאת והעולה והשלמים, ויבוא משה ואהרון אוהל מועד, ויצאו ויברכו את העם, וירא כבוד השם אל כל העם, ותצא אש מלפני השם, ותאכל על המזבח את העולה ואת החלבים, ויר את כל העם וירונו, שרו, ויפלו על פניהם. וגם מתואר פתאום איזה טקס מאוד מרשים ומאוד גדול, שבו לא רק משה נכנס אל המשכן, ולא רק משה מדבר, רואה בקרבת הקדוש ברוך הוא, אלא גם אהרון, ולא רק אהרון ובניו, אלא כל העם עצמו רואה את אש השם, יורדת אל המזבח, מעכלת את את הקורבנות, והשמחה הייתה מאוד גדולה, והם שרו ומשתחוו ומאוד התרגשו מכל המעמד הזה. אז אנחנו יודעים שבלשון שלנו של היום, שאנחנו מדברים על מילואים, אנחנו מדברים על צבא, כאילו יש סדיר ויש מילואים, אבל ימי המילואים שמדברים עליהם פה, זה לא בדיוק במובן הזה, בתורה המילה מילואים, זה בעצם מתואר, זה בעצם מתאר את הימים האלה שבהם הוקדשו אהרון והבנים שלו לעבודת המזבח, לעבודה של המשכן, הם הוכשרו למלא תפקיד, ולכן אלה ימי הכשרה למילוי תפקיד, ולכן קוראים להם ימים האלה מילואים, כי זה ימים שבהם מוכשרים למלא תפקיד, אז לכן זה מילואים, לא במובן של צבא. החכמים אומרים שימי המילואים בעצם התחילו בכף ג' באדר, והסתיימו בראש חודש ניסן. ובמשך שבעת כל ימי המילואים האלה, הקים כל יום משה את המשכן ופרק אותו, וביום השמיני הקימו ולא פרקו. ובימי ההכנה אלה, משה הכין את אהרון ואת הבנים שלו, התפקיד שלהם ככהנים. זה היה כאילו חזרה גנרלית שבעה ימים, וביום השמיני היה פרמיירה. במהלך שבעת הימים האלה הוא לימד אותם איך לרחוץ את עצמם, איך להתלבש, גם מספר השכבות של הבגדים של הכהן הם שמונה, יש מספר שמונה הרבה משמעות, ואומנם בני אהרון והבנים שלו והזרע שלהם הם אלה שממונים על עבודת המשכן, אבל במשך שבעת הימים של ימי המילואים, משה רבנו הוא זה שעשה את כל העבודה ולימד אותם את העבודה עצמה, ורק אחר כך הוא לקח צעד אחורה והשאיר להם לעשות את כל העבודה. במשך שבעת הימים הם נשארו בפתח אוהל מועד, הם לא נכנסו אל אוהל מועד, רק משה נכנס לאוהל מועד, וכל העבודה הייתה במזבח החיצון. עכשיו יש משמעות לכל המספרים האלה שאנחנו מדברים עליהם. המספר שמונה מסמל ביהדות את משהו מעל הטבע. ביום השמיני המשכן נחנך והתחילה עבודת הכהנים, ביום השמיני מוהלים את התינוק, עושים לו ברית, אלה מספרים שמעל הטבע. איך מעל הטבע? המספר שבע מסמל את הקדושה שבתוך הטבע. טבע זה שש, זה כמו קובייה, יש לה שש דפנות לקובייה. יש צפון, דרום, מזרח, מערב, למעלה ולמטה. יש גם שש תקופות בשנה, לפי המקורות שלנו. קיץ וחורף, קור וחום, כאילו שבקיץ חם, אבל לא משנה, קר. קור וחום, זרע וקציר, אלה שש העונות שמתוארות במקרא. השש זה בעצם הירידה של החיות האלוקית, מהעולמות העליונים, וההתלבשות שלהם בתוך העולם הזה שאנחנו חיים בו. יש גם בגלל זה, יש גם שישה סדרי משנה. לא שאני אמרנו פעם, השש יש לו הרבה משמעות. אז השש זה הקוביה, זה העולם הזה, זה ארבע רוחות השמיים ולמעלה ולמטה. העולם הזה נברא בתוך גדרים, בתוך גבולות של הטבע עצמו, ששת ימי הבריאה, ויום אחד שהוא השבת, יום המנוחה, סך הכל שבעה ימים שבהם העולם פועל ונוהג לפי סדר מסוים, לפי שגרה מסוימת, שחוזרת על עצמה שוב ושוב.
בתוך השש הזה של העולם, במרכזו, במרכז הקובייה אם תרצו, נמצא השבע, שזאת השבת. היא שמורה בתוך הקובייה, אבל גם שומרת על הקובייה, כי היא מפיצה אנרגיה מסוימת שמחזיקה את הקובייה, את הדפנות של הקובייה. היא אחוזה בתוך הקובייה, אבל היא גם אוחזת את הקובייה. זאת אומרת, השש והשבע הם ביחד מהווים את כל הטבע, את העולם, את הסדר הרגיל של העולם. כתוב בספר היצירה, היכל הקודש באמצע, כמו נשמה בתוך הגוף, ככה היכל הקודש, השבת, נמצאת באמצע הקובייה הזאת של הששת ימי המעשה, ששת הדפנות של העולם הזה. אז השבת הוא היום השביעי, סוכות ופסח הם בני שבעה ימים, חג השבועות חל שבעה שבועות אחרי הפסח, שנת שמיטה היא השנה השביעית, שנת היובל מגיעה אחרי שבע שנות שמיטה, יש משמעות לשבע הזה. הרבי מלובביץ' מסביר שהמספר שבע הוא מסמל מחזוריות של בריאה של טבע, זה הרוטינה, השגרה הבריאה שלנו. הוא כותב, כך ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, בשישה ימי מעשה, ואחריהם היום השביעי, החותם את שבעת ימי הבניין. מחזור שלם של הטבע קשור במספר שבע. כמו שראינו, גם בסיום של הפרשה הקודמת, פרשת צו, שדיברנו, קראנו מקודם על שבעת ימי המילואים, שאחריהם נחנכה עבודת המשכן, כתוב, כי שבעת ימים ימלא את ידיכם, ואז כתוב, ופתח אוהל מועד תשבו יומם ולילה, שבעת ימים, עוד הפעם השבע והשבע הזה. ובשבועות האלה, בשבעת השבועות האלה שאנחנו נמצאים בהם עכשיו, עם ישראל סופר, אנחנו סופרים. מה בדיוק אנחנו סופרים? אנחנו סופרים בקוצר רוח בעצם את הימים, עד שנגיע שוב למתן תורה, עד שמגיעים שוב לחג השבועות. ליום החמישים. סופרים את העומר, ולכן גם קוראים לזה ספירת העומר. מה זה עומר? רק ככה לסבר את אוזנינו. בכלליות עומר זאת מידה, כמו קילוגרם או פאונד, זאת מידה. במקרה שלנו, עומר זה, המידה של העומר זה עשירית העיפה, ואם אנחנו נתרגם את זה למושגים, למונחים של ימינו, זה בערך 25 ליטרים. או 25 קילו, שזה לא מעט. ובפסוק שלנו כתוב, והניף את העומר לפני השם לרצונכם, ממחרת השבת יניפנו הכהן. והכתב והקבלה מפרש, מעלה ומעלה ומוריד, מוליך ומביא לארבע רוחות העולם. אז תחשבו על זה כמה כוח צריך היה בן אדם בשביל לקחת, משהו ששוקל 25 קילו, ולהניף אותו ארבע פעמים, למעלה ולמטה, ולארבע רוחות העולם. זה חדר כושר בפני עצמו, מה שאומר שהכהנים שלנו היו חזקים מאוד. אז בשביל מה בכלל אנחנו צריכים לספור? כי אנחנו סופרים, וכבר אנחנו נתקלנו על זה בתורה כמה פעמים, בעניין של ספירה, בעניין של מונים, של התפקדות, שפוקדים את עם ישראל. מה סופרים? סופרים דברים חשובים, סופרים דברים שיש להם משמעות. סופרים מה שחשוב לעומת, לא סופרים את מה שלא חשוב, ואנחנו גם בעברית ממש אומרים את זה, לא סופרים אותך ממטר. את מי לא סופרים? את מי שלא חשוב. את מי שחשוב סופרים. אז לספירה הזאת יש משמעות, ויש לה בעיקר משמעות רוחנית מאוד גדולה. אנחנו סופרים בעצם ספירות. ספירה, זה משהו, ספירה זה אנרגיה. אנחנו סופרים שבע פעמים, שבע בין פסח לשבועות. שבעה שבועות אנחנו סופרים, ובכל שבוע אנחנו סופרים כל יום. אז אנחנו עסוקים בספרה שבע, גם ביום השביעי, גם בשבת, ויש קשר הדוק כמו שראינו בין שבע ושבת, ואנחנו גם נראה לכם עוד קשר מאוד נחמד. מעבר להיותה השבת, היום השביעי, כן, וישבות מכל מלאכתו אשר עשה, לכן קוראים לזה שבת, כי הוא שבת. אנחנו מצווים בשבת להדליק נר של שבת, לעשות קידוש על היין, לאכול חלה, ולהדר את השולחן עם בשר ודג, מה שבמהלך השבוע אנחנו לא נדרשים לעשות. ותסתכלו איזה פלא. כל הדברים האלה שאנחנו עושים בשבת, נר, יין, חלה, שולחן, בשר ודג,
כולם בגימטריה קטנה הם 7. אני אתן לכם דוגמה. נר, האות נון היא 50, האות רייש היא 200, ביחד זה 250. גימטריה קטנה, אנחנו מחברים את המספרים. 2 ועוד 5 ועוד 0 שווה 7. יין, יוד זה 10, ועוד יוד זה 20, ונון זה 50, ביחד זה 70. 7 ועוד 0 זה 7. חלה, חד זה 8, למד זה 30, היי זה 5, ביחד זה, איבדתי את החשבון, 43. 4 ועוד 3 זה 7. השולחן שאנחנו אוכלים עליו, גם השולחן עצמו, הוא מגיע ל-7. כל המספרים ביחד שמחברים אותם זה 394, ומחברים את כל המספרים ביחד, מגיעים ל-7. אני חושבת, כן. 50 ועוד 8 ועוד 30 ועוד 6 ועוד 300, כן. ובשר אותו דבר ודג אותו דבר. דג זה ג' וד', 3 ו-4 זה 7 בעצמו. אז כל הדברים האלה שאנחנו אוכלים בשבת, כל הדברים האלה שאנחנו מצווים לעשות בשבת, הכל זה 7, אין מקריות. דיברנו על המילה מקרה, שזה אותיות רק מהשם, או השם רקם, רקם השם, אין מקריות, יש לכל דבר יש כוונה, כל דבר לא סתם. אם יש לנו שאלה על למה דברים הם ככה או ככה, ואנחנו לא מוצאים את התשובה, זה לא בגלל שאין, זה בגלל שעוד לא מצאנו אותה. אין שום דבר שאנחנו עושים סתם. לכל דבר יש משמעות, וכל דבר שאנחנו עושים פה בעולם הזה, קשור לעולמות הרוחניים שמהם זה מגיע. אז המידות שאנחנו סופרים, הם כינוי בקבלה לשש ספירות. ספירות, יש לנו בסך הכל 10, שש הספירות שאנחנו מדברים עליהן, שאנחנו מודדים אותן, שעליהן אנחנו עובדים במהלך שבעת השבועות האלה, זה שש הספירות ועוד אחת, המלכות שהיא האחרונה שבהן, זה חסד, גבורה, תפארת, נצחות ויסוד, ומלכות מתווספת אליהן. שש הספירות האלה, אלה ספירות של רגשות, ואלה ספירות שקשורות ללב שלנו, לרגשות וללב. כל מידה זה בעצם תכונה, זה בעצם אפיון, זה תכונה אנושית כלשהי. והשם, מידה, הוא מאוד מתאים ומאוד מדויק בעיניי, הרבה יותר מכל דבר אחר, כי זה לא הדבר עצמו שהוא טוב ורע, או נכון או לא נכון, אלא זה המינון של הדבר שעושה אותו נכון או לא נכון, טוב או רע. זאת אומרת, זה לא התכונה עצמה או האפיון עצמו, שאפשר לשים עליו תווית טוב או לא טוב, אלא זה כמה ממנו, מה המינון שלו, ואיך הוא בא ביחס לדברים אחרים, שמגדיר אותו האם הוא טוב או לא טוב, האם הוא נכון או לא נכון, האם הוא מתאים או לא מתאים. אז כל דבר הוא במידה. יכול להיות שאותה תכונה במידה מסוימת עם בן אדם אחד צריכה להיות ככה, ועם בן אדם אחד ככה, אבל זה עדיין אותה מידה ואותו בן אדם. אז כל בן אדם יכול להביע את עצמו באמצעות הרגשות שלו במידה שונה עם כל אחד ובכל מצב. ולכן המילה מידה בעיניי מאוד מתאימה לזה. אז באופן כללי, 10 הספירות שלנו נחלקות לשתיים, למוח, מוחין קוראים לזה שכל, ומידות, שזה הרגשות שלנו. ספירות המוחין, ראשי התיבות שלהם, זה חבד, חוכמה, בינה ודעת, והספירות של המידות של הרגשות, זה מה שאמרנו, חסד וגבורה, הוד ונצח והוד, ויסוד ומלכות. אלה הרגשות ואלה ההשפעה. אז ספירות המוחין כמובן קשורות למוח, לשכל, לעומת ספירת המידות שקשורות לגוף, שקשורות לרגשות וללב. הספירות בעצם במהות שלהם זה האופן שבו הקדוש ברוך הוא בא לידי ביטוי בעולם הזה שלנו כאן עכשיו. הספירות עצמן הן כנגד האות וו שבשם של השם, בשם יוד ה' וו ה'. אז הספירות עצמן הן כנגד האות וו שזה השש. והעניין של האות הזאת, של השם הזה, זה המשכה. מה בדיוק הם מושכות, מה זה בדיוק מושך?
אז בוא נראה. כתוב על בריאת העולם, כתוב, ששת ימים עשה השם. ששת ימים עשה השם. הזוהר מבאר, לא כתוב בששת ימים עשה השם. שהמשמעות שזה, שבמשך זמן של שישה ימים עשה השם. מפני שששת ימים, הכוונה בעצם לשש הספירות, שנקראות במילים של הזוהר ימין. לא ימים, אלא ימין. ששת ימין עשה השם. זאת אומרת שעל ידי שש הספירות האלה, על ידי האופן הזה שבו הקדוש ברוך הוא בא לידי ביטוי בעולם, על ידי זה עשה הקדוש ברוך הוא את השמיים ואת הארץ. זה לא שהשמיים והארץ נבראו בשישה ימים, לא כתוב בשישה ימים, כתוב ששת ימים עשה השם. באמצעות הכוחות האלה של ששת הספירות של הקדוש ברוך הוא, לא שלנו, של האופן שהוא בא לידי ביטוי בעולם, באמצעות הכוחות האלה, ברא הקדוש ברוך הוא, עשה הקדוש ברוך הוא, את השמיים ואת הארץ. בראשית ברא אלוקים כתוב, ובמדרש חזל כתוב, בראשית, שתי מילים, ברא, שיט. שיט בארמית זה שש. מה ברא הקדוש ברוך הוא? הוא ברא את השש. את מה הוא ברא? תחילת בריאת העולם התחילה על ידי ההתהוות, מהמצב הרוחני למצב גשמי של שש הספירות האלה, שזה האופן של האנרגיה הרוחנית הזאת של הקדוש ברוך הוא. מהעולמות העליונים זה יתגשם להיות השמיים והארץ שלנו פה עכשיו. אז מהעולמות העליונים, ששת הספירות האלה נבראו בתוך הגדרים ובתוך הגדרות והגבלות של הטבע של העולם שלנו. שישה ימי בריאה ויום אחד של מנוחה. זה הסדר שלנו פה היום. סך הכל שבעה ימים שבהם העולם מתנהל לפי הסדר שלו. ומה ביום השמיני? ביום השמיני אנחנו מעל הטבע. אין לנו בקוביה הזאת יותר מקום. יש את שש הדפנות ובאמצע השבת. השמיני זה מקיף את כל זה. השמיני זה מעל הטבע, מעל הסדר הרגיל, מעל ההגבלות של העולם הגשמי שאנחנו חיים בו. אנחנו ביום השמיני, כשאנחנו מדברים על היום השמיני, אנחנו נמצאים מחוץ לגדרות הטבעיים האלה שאנחנו מדברים עליהם. אם אנחנו לוקחים ומשכיבים את הספרה 8 על הצד, יש לנו את הסימן של האינפיניטי. את אותו 8, משכיבים, זה אינפיניטי. זה אין סוף, אוקיי? כתוב, וספרתם לכם ממחרת השבת, השבת זה פסח, מיום אביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות, שלמות. תהיינה, עד ממחרת השבת השביעית, תספרו 50 יום, והקרבתם מנחה חדשה להשם. המנחה החדשה היא בשבועות, שבה היום מביאים מנחה מהיבול החדש. מה זאת אומרת מהיבול החדש? כל מה שנקצר, או תבועה שלא, שהגובה שלה לא עלה על שליש מהגובה המלא שהיא יכולה להגיע אליו, נחשבת תבועה ישנה. וזה מה שכתוב על האריזות, קמח ישן. זה הכוונה, קמח ישן. כל השאר נחשב חדש. זה הזמן פשוט. מהזמן הזה קדימה זה חדש, מהזמן הזה אחורנית נחשב ישן. ואם הוא נחשב חדש, אסור לאכול אותו עד הפסח הבא. זאת אומרת שאנחנו קונים קמח וכתוב עליו קמח ישן, זאת אומרת שאנחנו בעצם אוכלים את הקמח שקצרו אותו לפני המנחה החדשה, לפני שבועות. משבועות עד שבועות הבא זה כבר יהיה קמח חדש. אנחנו אוכלים את מה שקצרנו בשנה שעברה. אז הרב יובל כהן אשרוב מלמד אותנו שיש הרבה מאוד משמעות לספירה הזאת שאנחנו סופרים עכשיו. כי הימים האלה הם ימים של דין, ימים של אבל, ימים של קטנות, של התקטנות. האבל הוא על התלמידים של רבי עקיבא. שבימים האלה שאנחנו נמצאים בהם, בין פסח ללג בעומר, נפטרו 24 אלף תלמידים, שזה משהו שקשה מאוד לתפוס. אולי כן אפשר לתפוס עכשיו שעברנו את הפנדמיק הזה, אולי כן אפשר לתפוס את זה, על 700 לוויות ביום, שגם עברנו כאלה דברים בשנה האחרונה, על 700 לוויות ביום. ומדובר בתנאים, מדובר באנשים... רבנים גדולים, תנאים אנשים מדהימים שאין כאלה היום דברים. עוצמה רוחנית אדירה של שבוכים עליה עד היום, של אבל לא נורמלי, של איך כאלה אנשים הלכו.
וכתוב שמתו כי לא נהגו כבוד זה בזה. מה זאת אומרת? אז מסבירים לנו שכל העניין הזה של המגפה קשור לתיקונים מאוד עליונים. רבי עקיבא אומרים, כתוב, ככה כתבו בספרים שלנו, הוא היה גלגול של נשיא שבט שמעון, זמרי בן סלו, לא יודע אם אתם זוכרים, למדנו על זה, שחטא במחנה עם כסבי בצור, האישה המדיינית, ויחד איתו, עם זמרי בן סלו, חטאו 24 אלף אנשים משבט שמעון. הגלגול שלהם, כך כתוב בקורות שלנו, זה רבי עקיבא ו-24 אלף התלמידים שלנו. זה מקצד אחד. יש פירוש שאפילו אומר שאנשים האלה היו בכזאת דרגה רוחנית קבועה, התלמידים האלה, שכל אחד ידע את הגלגולים הקודמים של החברותא שהוא למד איתו. הוא ידע בדיוק כל אחד מה השני עשה באותו זמן מדובר, ובגלל זה הם לא יכלו לנהוג כבוד אחד בשני, ובגלל חוסר הכבוד הזה הם מתו. יש מקומות אחרים שכתוב שהם לא נהגו כבוד זה עם זה, זה שהם לא כיבדו את דעתו של השני. הם כל הזמן התווכחו וניסו לשכנע את השני שהוא טועה. לא היה להם את היכולת להגיד, אוקיי, אני חושב ככה ואתה חושב אחרת, אלא לא היה כבוד לדעה של מישהו אחר. בגלל זה בימים האלה אנחנו נוהגים דיני אבלות, לא מסתפרים, לא קונים בגדים חדשים, לא מברכים שהחיינו. יש הרבה אנרגיה קשה, הרבה אנרגיה של אבל, כמו בימים של חצי תמוז השני ואב, שממעטים בהם בשמחה. אבל תחשבו רגע על העניין הזה של הכבוד, ועל זה שחוסר כבוד בעצם, אנחנו מלמדת אותנו התקופה הזו, שחוסר כבוד יכול להמית, ממש להרוג. ואם אני אומרת, אני מסתכלת, יושבים אצלי בחדר על הספה זוגות, שכל מה שהם בעצם רוצים אחד מהשני, כל הכאב שאיתו הם מגיעים, זה קצת כבוד מבני הזוג שלהם. למי יש יותר כבוד, יורם גאון שר? כל אחד מבני הזוג רוצה להרגיש מוערך, כל אחד רוצה להרגיש שמכבדים אותו, את משהו, את מישהו, את מה שהוא עושה, את מה שהוא משקיע, כל אחד רוצה להרגיש שמעריכים אותו, וכל אחד כואב בפינה שלו את התחושה הזאת של החוסר הערכה, את החוסר המוערכות הזאת, לא מעריכים אותי, ובמקום להתקרב אחד לשני ולבקש את מה שצריכים, כואבים, מתקרבנים ומתרחקים. מלא אנשים. כי כל מה שהם רוצים זה להרגיש קצת שאכפת למישהו ממני, וממה שאני עושה, מאמצים שלי, שמכבדים אותי, שמעריכים אותי. ויש גם כאלה שהקושי כל כך גדול, שהם הולכים לראות בשדות אחרים, ושם זה הכל חדש, אז כשהכל חדש זה מאוד מוערך, והם לא מבינים שבסופה של הפסדו התחדשות הזאת, מחכה בדיוק אותה תחושת בדידות ולבד של חוסר מוערכות, של רעב לכבוד הזה, כי אנחנו חייבים להבין שהתחושה הזאת של החוסר כבוד ממיתה את בני הזוג שלנו מבפנים. מאמץ קטן של כל אחד מאיתנו עם בני הזוג שלו, עם החברים שלו, עם החברות, עם האנשים הקרובים, לתת את התחושה שמה שאתה עושה חשוב, שמה שאתה עושה מוערך, שאכפת לי, שאני מעריכה, טיפלי, כל יום קצת, לא צריך יותר מזה, נותן להרגשת, לבן אדם תחושה של, שמכבדים אותי, של מעריכים אותי, וזה משהו שמחיה במקום להמית. מצד שני, בתקופה הזאת, אנחנו בתקופה של בניין, בתקופה של בנייה. זה ימים של טוהר, וזה ימים של בנייה של הקומה הרוחנית של הבן אדם, כל אחד את עצמו. והשיא של הבניין, שיא של הבנייה הזאת, זה להשיג את החירות, שזה אנחנו יוצאים ממצרים, בשביל להיות בני חורין. אדם מגיע לחופש מוחלט, שהוא נטול מיצרים, נטול מקומות צרים, הוא חי בהרחבה ובנוח בכל מקום. יש את המיצרים הגדולים, שזה מצרים, ויש את המיצרים הקטנים בדרך לחירות הזאת, שהם המעצורים והמקומות הפנימיים של כל אחד מאיתנו, שנמצאים בתוך תוכנו. היום הייתי באחד כזה, במקום צר כזה, מאוד, בתוך תוכי. הייתי צריכה להיכנס למכונת MRI, כמו צוללן עם הראש למטה, לא יכולתי שנייה להישאר. מיד הוציאו אותי, לא יכולתי. זה, הרגשתי שאני, מה זה בתוך צר ומיצר ולוחץ, תוציאו אותי ומיד. אז זה,
מישהו אחר יכול להגיד, יאללה, סבבה, מדיטציה 40 דקות. אבל כל אחד עם המקומות הצרים שלו. אז בשבילה, בשביל החירות, אנחנו צריכים לעבור דרך 49 שערים. 49 ימים שבהם אנחנו סופרים כל יום את היום הבא, את היום שעברנו, ומתקרבים בכל יום אל היום ה-50 שהוא יום מתן תורה. וה-49 הימים האלה הם בעצם 49 של מהלכים של בתוך הנפש שלנו, תהליך של בתוך הנפש שלנו, שזה קשור לספירה של השבע ספירות התחתונות האלה שדיברנו עליהן. בכל אחת יש שבע, וביחד זה 49, ואלה ביחד, כל ה-49 האלה הם כל כוחות הנפש שיש לנו כבני אדם. בשבוע הראשון אנחנו ספרנו את ספירת החסד, זו הספירה הראשונה. השבוע אנחנו נמצאים בספירה השנייה, זו ספירת הגבורה. אבל כל יום משבעת הימים אנחנו מוסיפים לספירה העיקרית של אותו השבוע את אחת משבע הספירות האחרות. למשל, ביום הראשון בשבוע שעבר ספרנו חסד בחסד. ביום השני חסד בגבורה. ביום השלישי חסד בתפארת או גבורה. אתם מבינות את העיקרון של איך אנחנו סופרים? אוקיי. אז ברובד של התיקון המידות אנחנו בעצם, אנחנו הולכים ומתגברים, הולכים וגדלים, וקונים לעצמנו מידות חדשות בעצם העבודה, בעצם ההתבוננות על התכונה הספציפית הזאת בתוכנו. אם אנחנו מספיק שאנחנו מתבוננים עליה, אנחנו יכולים באמצעות ההתבוננות לשנות כל פעם קצת, כל טיפה מזיזים, כל פעם מזיזים טיפה. אז השיא של זה, זה לא היציאה ממצרים עצמה, שזה עשינו בפסח, אלא השיא זה להיות בני חורין. ומתי אנחנו בני חורין? כשאנחנו מקבלים את התורה. אז אנחנו נהיים בני חורין. אז החירות האמיתית זה השער ה-50, זה שם בסוף, זה בסוף הדרך. ולכן דרך אגב ביובל, שהיא שנת ה-50, זה הזמן שבו כל העבדים יוצאים לחופשי, לחירות אמיתית. אז היציאה ממצרים היא השלב הראשון בתהליך הזה, של הדרך הזאת. זה הצעד הראשון בדרך לחירות אמיתית. אז בדרך כלל שאנחנו יוצאים ממקום מסוים, כדי ללכת למקום אחר, לפעמים אנחנו טועים בדרך וחוזרים בחזרה. אז אנחנו יכולים לצאת ולחזור לאותו מקום, שזה חזרה למצרים, שזה המקום הכי נמוך מבחינה רוחנית, אבל אנחנו יכולים גם להגיע למצרים אחר. מצרים אחר, אולי לא נראה כמו מצרים, אבל זה גם מצרים, למרות שזה אולי נראה אחרת. זה מקום אחר שבו אני לא בת חורין. זה מקום אחר שבו אני עבד או שאני שפחה. זה יכול להיות עבד להרגלים, או שפחה לדברים לתכונות שאני לא מוכנה לשנות. ככה אני וזהו, אני לא משתנה. מי שירצה יאהב אותי כמו שאני וזה הכל. אז זה לא בן חורין, כי אם אני לא מסוגלת להסתכל על משהו שיש בי ולהגיד אני לפחות אנסה לשנות, לפחות אני אעבוד על התהליך, לפחות אני אהיה בתהליך של שינוי, אני אעשה איזשהו מאמץ של שינוי, אז אני לא באמת בת חורין, אני הופכת להיות עבד לדבר, במקום ללכת בדרך של בת חורין. הנפש בעיקר, לא רק הגוף, זה מה שנהיה כבול, זה מה שנמצא בתוך המאסר בעצם. אם אני עובדת במקום עבודה שבו לא מכבדים אותי, או לא מכבדים את זה שיש לי חיים במקום העבודה שלי, ואני עובדת כדי לחיות, ואני לא חיה כדי לעבוד, אז אני שפחה. בעיניי אני שפחה. אם זה המצב שבן אדם נמצא בו, הוא לא בן חורין, הוא עבד. הוא עבד של מקום העבודה שלו. אם אני צריכה להיות בעבודה, והיו לי כאלה בוסים, צריכה להיות בעבודה לפני הבוס או הבוסית שלי, שלפי דעתי או גרו במשרד, או לא ישנו, או נפלו מהמיטה עם הזריחה, אין לי מושג איך, אבל צריכה להיות שם לפניו או לפניה, ולצאת אחריו או אחריה, אז אין לי חיים. אין לי חיים. וזה שפחה, ואם אתם חושבים שאני מגזימה ואין דברים כאלה, היום תדעו לכם שאני לא. כי אני, כשהגענו לכאן, לגור לכאן לפני איזה 17 שנה, בעלי עבד במקום עבודה שבו
הכריחו אותם לעבוד שבתות וחגים. לא גויים. הכריחו אותם. אם לא, אתם מפוטרים. וכשמגיעים הנה, והניירת חדשה, ואתה עוד לא במקום שלך, ואתה צריך כל דולר, ואתה חי מפייצ'ק לפייצ'ק, ואתה תלוי במקום עבודה שלך, ואתה מפחד לזוז, כי השפה חדשה, ואתה עוד לא במקום שלך, זה לא כל כך קל לקום ולעזוב מקום עבודה, והלכת לעבוד במקום אחר. אז זה עבדות. ואני עבדתי במנהטן באיזשהו מקום, שבכלל לא היה עניין אותם שיש לי שלושה ילדים, שאני צריכה להוציא לבית ספר, או להחזיר מבית ספר. את צריכה ללכת עם שעון במנהטן, בתשע בבוקר. בכלל לא מעניין גם כמה רכבות את צריכה לקחת, ובאיזה שעה תגיעי, ומתי את יוצאת, ואם את יוצאת בזמן, אז עושים לך פרצוף, וגם אחר כך גם את צריכה להיות פנויה וזמינה בטלפון כל הזמן, לכל השאלות, עד אמצע הלילה. כי את עובדת שלהם. זה לא לעבוד. זה לא עבודה. זה עבדות. זאת עבדות. זה קלסטרופובי, זה חנוק. זה יותר גרוע מהמכונה של ה-MRI של היום. אז היציאה שלנו במצרים, זה הליכה לקראת הר סיני, איפה שמקבלים את התורה. איפה שמקבלים את היכולת הזאת, להיות בני חורין, כי להוציא בן אדם ממקום של עבדות, לשחרר אותו מהעול של העבדות, פיזית אפשר, אבל נפשית אם זה לא קורה, אז העבד אף פעם לא נהיה בן חורין. אז התהליך של יציאת מצרים, כדי לצאת מהעבדות, זה לא היה רק לצאת מהמקום הפיזי של העבדות, אלא להגיע למקום שמבחינה רוחנית אפשר יהיה להיות באמת בני חורין. אז המהלך הזה של יציאת מצרים עד מתן תורה, זה מהלך בנפש שכל אחד מאיתנו צריך לעבור כל שנה מחדש. חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, אנחנו כל שנה אומרים את זה, שזה עכשיו קורה, כאילו עכשיו אנחנו יוצאים ממצרים, כי בתהליך הרוחני שלנו זה מה שאנחנו בעצם עושים כל פעם מחדש. כל פעם עולים עוד קצת, יוצאים ממצרים עוד קצת. מוציאים את עצמנו מאוד מיצר, מאוד מקום צר, וכל אחד מגיע לקבל את התורה מהדרגה שלו, מהמקום שהוא נמצא, מקבל את החירות הזאת מהמקום שבו הוא נמצא. אז לפני הר סיני עומדים אנשים כמונו, ועומד משה רבנו, כולם עוברים את התהליך הזה של קבלת התורה, של מעמד הר סיני, אבל כל אחד עובר את ה-49 מדרגות האלה מהמקום שלו, ומקבל את התורה מהמקום שלו. ואין גבול לכמה מדרגות אפשר לעלות. אין גבול לכמה אפשר להתפתח. וכתוב שכשמשה רבנו הוריד את לוחות הברית, הוא הוריד יחד איתם את החירות. כי כתוב שזה היה חירות על הלוחות. אז החירות ירדה עם הלוחות הברית. אפשרות באמת של כל יהודי, בכל מקום בעם ישראל, להגיע לחירות הזאת. ואיזה דרך סללו לנו להגיע לשם? את ה-49 המדרגות האלה שמשחררות אותנו מהגבלות. כל יום מהגבלה פנימית אחרת, ממידה אחרת שקובלת אותנו מבחינה נפשית. כשבן אדם מצליח להתבונן על המידה הזאת, ולהסתכל עליה, זה אומר שהוא כבר השתחרר ממנה. כל זמן שהוא לא מסוגל להסתכל על זה, זה אומר שזה עדיין כבול אליו. ברגע שהוא מסוגל להסתכל על זה, אז הוא כבר נהיה האדון של המידה הזאת, והוא שולט בה ולא היא שולטת בו. אבל כל זמן שהדבר שולט בו, זה בצוהר. זה מצרים, זה מקום צר. זה מקום צר ומיצר, הוא מיצר את הצעדים שלנו. אז יש כאלה שנמצאים במצרים של גבורה, של מידת הגבורה, ויש כאלה שנמצאים במצרים של מידת החסד, ויש מצרים של רחמים, וכל אחד צריך לדעת העבודה הספציפית שלו, באיזה מצרים הוא נמצא, וזה נקרא ספירת העומר, לספור את העומר הזה. כתוב שהעיקר והסיבה שנגאלנו ויצאנו ממצרים, זה כדי שנקבל את התורה בסיני ונוכל לקיים אותה. כמו שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, וזה לך האות, הסימן, כי אנוכי שלחתיך, בו הציעך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. בשביל זה נגאלים, בשביל מה צריך גאולה בעצם?
לכל אחד יש את הבעיות שלו, לכל אחד יש את המיצרים שלו, כל אחד רוצה להשתחרר מזה, אבל בשביל מה? מה המטרה של השחרור הזה? יש לזה מטרה אחת, יש סיבה אחת לגאולה. מה הסיבה? הסיבה זה לא לצאת מהבעיה הזאת כדי להיכנס לבעיה אחרת. הסיבה ליציאה ממצרים זה כדי לקבל את התורה. אם אנחנו לא יוצאים ממצרים לקבל את התורה, אז זה לא זה. אז לא השגנו את מה שרצינו להשיג בעצם. ולמה? כי בן אדם יכול לשנות משהו בחיים שלו, בסגנון חיים שלו, במקום של החיים שלו, בבני זוג שלהם, כמו שאמרתי קודם, כל מיני דברים הם משנים בחיים שלהם, והם חושבים שהם יצאו ממצרים, בגלל שהם שינו את הנסיבות. אבל הם עצמם לא יצאו משם. זאת לא באמת גאולה אמיתית, כי אין בסופה חירות אמיתית. זה לא שהשחרור נוצר מבפנים, זה לא שמבפנים נוצר איזשהו שחרור שעכשיו השתחררתי מהמידה הזאת ואני אדון של המידה הזאת. אני שיניתי את התנאים שלי ואז נדמה לי שהשתחררתי, אבל לא השתחררתי משום דבר. עשיתי סיבוב וחזרתי בדיוק לאותו מקום. חירות אמיתית זאת התורה שלנו. שהתורה שלנו זה מה שעוזר לנו ומלמד אותנו איך לחיות את החיים שלנו בצורה שבאמת אנחנו נוכל להשתחרר ולהיות, להרגיש טוב עם עצמנו מבפנים. המוח לא מצליח לקלוט את זה, כי מבחינתנו זה קשה לנו לתפוס את זה, שתורה זה בעצם חירות. אבל האמת היא שבלי תורה אין באמת חירות. כי אם כל אחד מחליט מה נכון, וכל אחד מחליט מה טוב, אז אין טוב מוחלט, ואין נכון מוחלט. זה מאוד תלוי בכל מה שכל אחד יחליט, או כל חברה תבחר. צריך שיהיה איזשהו משהו אחד, שיהיה נכון לכולנו. והדבר הזה זאת התורה שלנו. וזה בגלל זה אומר הקדוש ברוך הוא למשה, וזה לך האות, הסימן, שאני הוצאתי אתכם. כי הרי אפשר לצאת מכל מיני סיבות ממצרים. כמו שאמרנו קודם, להחליף בן זוג, להחליף מקום עבודה, לעשות את הישראבלוף מלמעלה. אבל מה אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה? אני הוצאתי אתכם, אני הוצאתי אתכם כדי שתגיעו להר הזה, כדי שתקבלו את התורה, כדי שתעבדו אותי, כדי שתהיו עבדי השם, לא עבדים מהבחינה של שפחות, של סלייבס, אלא תהיו אלה שעובדים אותי, כי העבודה אצלי היא משחררת. זה נשמע נורא מה שאני אומרת עכשיו, פתאום זה הזכיר לי משהו אחר, אבל באמת כאילו, אולי משם הם לקחו את זה. זה עוד שהגאולה היא מהשם. כל גאולה שהיא נראית לנו גאולה, אבל היא לא מהשם, היא לא באמת גאולה. זה משהו שאנחנו בחרנו, שאנחנו עשינו, וזה לא בהכרח הדבר הנכון. הגאולה האמיתית שמעלה את האדם בשלב, זה תעבדו את האלוקים על ההר הזה. זה מה שהתורה אומרת לנו. ולכן מהיום השני של פסח, עד היום שנותנים לנו את התורה, עד שבועות, האדם סופר, מתי כבר יגיע היום הזה שאני אקבל את התורה? מתי יגיע כבר היום הזה שבו אנחנו נשתחרר? אנחנו כבר משתוקקים להגיע ליום הזה, משתוקקים להגיע למעלה הזאת, לדרגה הזאת, למדרגה הזאת, כמו עבד שמחכה לרגע שהוא יצא לחירות. אז העבודה הזאת של הבנייה הזאת לא עבודה קלה. אנחנו יודעים, כל מי שעשה פסח יודע, שלהכין את הפסח זאת עבודת פרך, ולפרק את פסח זה שעה להרוס את הכל בחזרה. זהו. עובדים שבועות, לנקות, להכין, לסדר, להבשל, לשים בקופסאות, להקפיא, להזיז את הדברים של החמץ מפה ואת הצלחות לשם, ולנקות ולהרתיח ולעשות שבועות. כמה שבועות עובדים על זה, ובשעה אחת מקפלים את הכל. לבנות זה לא פשוט. כל הזמן צריכים להשגיח כשבונים. צריכים להשגיח לא להרוס, כי במכה אחת אפשר להרוס את כל מה שבנינו, עבודה של שנים אפשר להרוס במכה אחת. לבנות זה קשה. וכדי לבנות צריך להיות בפיקוח, בהתבוננות יומיומית, להסתכל יום-יום על הדברים ולבדוק אותם, להיות בטוחים שאני בבנייה נכונה. הרבה פעמים משווים את זה לאישה בנידה. אישה בנידה בודקת את עצמה יום-יום. למה? כי היא בונה משהו. היא בונה תהליך ממקום אחד למקום אחר, ממקום שבו היא בנידה למקום אחר שבו היא תצא מהמקווה אישה חדשה. וזה בתהליך שלנו עכשיו, זה 49 יום, ימים טהורים, ימים שמטהרים אותנו. זה כמו תינוק שנולד, הוא לא יכול להשגיח על עצמו, כן? אז אדם צריך גם הוא לפקח על עצמו, על ידי זה שהוא מתבונן על עצמו.
והעבודה הזו היא עבודה של לטהר את המידות, ולכן גם ישבו את זה לאישה שמטהרת. חג השבועות הוא בעצם כמו יום שקלה שנכנסת לחופה. יום החמישים זה בעצם הסוף של השבעה ימים נקיים של האישה, אז נכנסים לחופה. וזה מהות של חג השבועות, שבו עוד הפעם ירד לנו שפע עצום מלמעלה. אז בימים האלה אנחנו מוזמנים להסתכל, להתבונן על עצמנו, לפקח על עצמנו, על המחשבות שלנו, על ההתנהגות שלנו, על הדיבורים שלנו, שהכל יהיה נקי. לא ראשון הרע, לא רכילות, אלא באמת להתבונן על המידות שלנו. זה די קשה לעשות את זה כל היום, כל הזמן. מספיק אם אפילו בן אדם מצליח פעם ביום להתבונן על עצמו ולעשות משהו, אז הוא כבר בנה משהו שלא היה לו יום קודם. עצם ההתבוננות הזאת היא באותו יום. אז יש לנו הזדמנות עכשיו אחרי יציאת מצרים, לשנות את המהלך הכללי ולבנות בניין חדש. אנחנו כבניין, אנחנו הקומה שלנו, של בני אדם, כל אחד בעצמו, שתהיה חדשה. ולכן גם קוראים לאלה, כמו שאמרנו בהתחלה, ימים של קטנות. למה ימים של קטנות? כי רק נולדנו כאילו, והכל קטן עדיין, ועדין ורגיש. זה התחלה, ימים של התחלה. יש הרבה שינויים בימים האלה. מצד השני אנחנו מוסיפים ואנחנו בונים כל יום משהו חדש, עד שנגיע לשער החמישים, עד שנגיע לשיא. אז הגוף שלנו לכאורה נשאר אותו גוף, אבל הנפש שלנו נוסקת ועולה כל פעם לגבהים חדשים. וזו הזדמנות באמת אדירה לשנות את האופן שבו אנחנו חושבים, את האופן שבו אנחנו מתבוננים, את האופן שבו אנחנו יכולים להשפיע על הדרך, באמצעות החשיבה, על מה שקורה אצלנו בתוך הלב. זה לא קל, אבל זה אפשרי. ויש את השבעה השלבים האלה של לבנות את השבע דרגות, של לבנות את הכלי שזה אנחנו. כמו שכתוב על שבת, ויחל אלוקים ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויחל, המילה יחל זה יוד חף למד, בסיכול אותיות זה כלי. זאת אומרת, הבנייה של הכלי זה צריכה שבעה ימים כדי לבנות את הכלי, או שבעה שבועות, זה המספר שבע שלנו כאן, שאנחנו בשבעה שבועות, שבעה ימים, שבעה שבועות בונים את הכלי שלנו כל פעם דבר אחר. אנחנו מקבלים הערה חדשה לתוך הכלים שהם אנחנו, אורות חדשים בתוך הכלים, ומזה אנחנו בונים את עצמנו קומה חדשה, בנייה חדשה, וזה לוקח שבע שבתות, שבעה שבועות, שבע שבתות, יום אחרי יום. אז בליל הסדר עצמו ירדה אלינו הערה מאוד מאוד גדולה, שהאירה את כל האדם, את כל הקומה שלנו, והיה צריך את ההערה המאוד גדולה הזאת בליל הסדר, כדי להוציא אותנו את הכלים הטמאים מהטומאה הזאת של מצרים, ורק ההערה הזאת הייתה מסוגלת להוציא אותנו משם, לתת לנו מדרגה עצומה של גדלות עצומה. ואחרי יציאת מצרים, מה קורה? כתוב שביום השני כל האורות האלה שקיבלנו ביציאת מצרים, בליל הסדר, מסתלקים מיד אחרי זה. ולכן יש לנו עכשיו את ה-49 יום האלה לעבוד, לחזור בחזרה לאותה דרגה שקיבלנו בליל הסדר. כאילו, עלינו מדרגה ואז הורידו אותנו, כאילו אמרו לנו, הנה לפה אתם יכולים להגיע, ואז הורידו אותנו מיד, והורידו לנו, אוקיי, עכשיו יש לכם 49 יום לטפס על המדרגה הזאת בחזרה, שלב אחרי שלב, בצעדים קטנים. כל דבר שמגיע בלי יגיעה, בלי עבודה, בלי מאמץ, לא יכול להישאר בכלים, הוא מסתלק מהר מאוד, הוא לא מחזיק מעמד, וכדי שהדבר יישאר אצלנו בקביעות לאורך כל השנה, אנחנו צריכים לעבוד את זה יום-יום. בימים האלה, ביום יום הזה. להשיג את זה, אבל כקבוע, לא כמשהו שבא ונעלם מיד אחר כך. וההכנה הזאת לקבלת האור, אלה הימים האלה שאנחנו סופרים. זאת אומרת, בן אדם יכולה להיות לו הבנה מאוד גדולה של הדברים, אבל אם אין לו את הדרך להכניס את ההבנה הזאת אל תוך הרגשות שלו, אל תוך הגוף, אז העבודה לא הושלמה ואין לה אור דרך להיכנס. מה שמחבר בין הראש, בין השכל, לבין הרגשות, לבין הגוף, זאת הדעת. כן, יש חוכמה בינה, והדעת מחברת ביניהם. הדעת מורידה את זה לתוך הגוף, אלינו. עכשיו תחשבו על זה. אמרנו שיש לנו את השלוש האלה בראש, חוכמה בינה ודעת, הדעת מחברת,
וכל השאר בגוף. ומה באמצע בין הראש לבין הגוף? מה מחבר? הצוואר. ומה זה הצוואר? מה יש בצד האחורי של הצוואר? עורף. עורף בסיכול אותיות זה פרעו. ומה זה צוואר? צוואר זה מקום צר, זה מיצר, זה המצרים. זה הקושי הכל כך גדול לקחת, זה כמו משפך מאוד מאוד צר, לקחת את כל מה שאנחנו מבינים, כל מה שאנחנו יודעים, ולהוריד את זה, להוריד את זה פנימה לתוך הגוף, כדי שזה לא יישאר רק בהבנה, אלא כדי שאפשר יהיה לתרגם את זה לתחושות ולרגשות, שרק אז זה יוכל להתרגם למעשה. אין מעשים משפיעים על הרגשות שלנו ועל המחשבות שלנו, זה בוודאי, אבל זה עובד גם מאוד הפוך. המחשבה שלנו, אם היא נעשית כמו שצריך, ומתחברת בצורה נכונה, היא משפיעה על הרגשות שלנו, והרגשות שלנו משפיעים על האופן שבו אנחנו מתנהלים, ובאופן שבו אנחנו פועלים. וזאת עבודה. העבודה הזאת. אז אם אנחנו רוצים ללמוד איך לשלוט ברגשות שלנו, איך לנהל את הרגשות שלנו, אנחנו צריכים להבין קודם כל, להבין מה אנחנו עושים. אז בוא נחשוב על זה. אדם למשל יודע בשכל שלא טוב לכעוס. לא, לא, לא כדי, זה לא בריא לכעוס. לא טוב להגיד לשון הרע, לא טוב לגנוב. אבל מה ימנע מהיד שלו לקחת את משהו שהוא רוצה ברגע שיש לו פיתוי? מה ימנע אותו מלהתרגז ולכעוס? מה ימנע ממנו ללבות את האש? הדבר היחידי שימנע ממנו זה הדעת, זה ההבנה הזאת שחיברה את הכל וירדה למטה. רק זה יכול לעשות את זה. זה השכל הזה שיורד דרך הצוואר, דרך המיצר, דרך מצרים, ויוצא את פרעה, עובר את פרעה, את העורף, ונכנס ומשליט את ההבנה הזאת על הרגשות. אז בן חורין אמיתי זה אחד שיודע שהדעת שלו, היא כזאת שמסוגלת לשלוט בשאר הרגשות והאיברים שלו. הלב רוצה את זה, והכבד רוצה את זה, והמוח משעבד את האיברים למוח. לא לתחושות, אלא למה שהדעת מבינה ויודעת. לא למה שהלב רוצה, או הכבד מתאווה לו. למשל חסד, לעשות חסד זה דבר מאוד מאוד טוב, אבל אם אנחנו לא נדע לעשות את ההבחנה, איפה כן לתת, ואיפה אסור לתת, זה אפילו יכול להגיע למצב שזה יכול להרוג. אם לא ניתן לצמח מים, הוא ימות. הוא חייב מים, זה חסד לתת לו מים. אבל אם ניתן לו הרבה מים, הרבה חסד, הוא גם ימות. וזה הקטע של המידה. צריך לדעת כמה מים לתת לצמח. לא כל צמח זקוק לאותה כמות של מים. אפילו אם כל הצמחים באותו הציץ, אותו גודל של הציץ, אותו גודל של כלי, לא כל צמח זקוק לאותה כמות של מים. יש אחד שעומד במקום חם יותר, יש אחד שעומד במקום קר יותר, יש אחד שחשוף יותר לשמש, יש אחד שחשוף פחות לשמש, כל אחד צריך פחות. אז מה המידה הנכונה? זה בדעת, זה מפה מגיע. זה לא מגיע מהרגשה. כאילו מרגיש לי לתת לצמח עוד מים. זה לא, אני צריכה לדעת אם לתת לו או לא לתת לו. אם זה נכון או לא נכון לתת לו או לא לתת לו. אני צריכה לבדוק אם זה מתאים או לא מתאים. מה המידה הנכונה? לא מה מרגיש לי, לא מה בא לי, מה מתחשק לי. צריך לעשות לחסד גבול. והגבול של החסד זאת המידה השנייה שקוראים לה גבורה. הגבורה זה מה שעושה גבול לחסד. זה הדין, הגבול, העצור, כן? שכל אנושי לא יכול להגיע לזה. לא תמיד אנחנו בשכל שאנחנו יכולים לדעת את הדברים האלה. איפה בדיוק קו האמצע, איפה בדיוק המקום הנכון. וזה באמת העניין של עבודת המידות, של לעבוד על זה ולקרא. כתוב במקורות שלנו, למשל, שמשה רבנו קוראים לו דעת, הוא הדעת, וגם פרעה כתוב עליו שקוראים לו דעת. אבל אחד זה מצד של קדושה, ואחד זה מצד של טומאה. משני הצדדים יכולה להיות דעת. אבל אחת מגיעה ממקום חיובי, ואחת מגיעה ממקום לא חיובי. אלה שני כוחות שנלחמים בתוכנו. פרעו זה מצד ההפקרות, זה הפרוע. כל מידה לא טובה, הכל טוב, הכל נכון, מה שבא, מה שרוצים, יאללה. כן, תעשה מה שבא לך ואיך שבא לך. זה פרעו, זה נתינה בלי גבול, זה פרוע.
משה זה כבר מקום אחר, זה מקום של קדושה. לכל דבר יש את המקום שלו, לכל דבר יש את הזמן שלו, לכל דבר יש את המידה שלו, זאת התורה. זה התורה שבאה ואומרת לנו, זה בדיוק ההפך של הפרוע. אז התיקון שלנו בעבודה הזאת של הספירה, זה לחבר את הדעת, את ההבנה לקדושה, ואז להכיל את זה על, על המידות התחתונות, על האיברים שלנו, על, על הרגשות שלנו. זה על לתקן את זה. בגלל זה גם כתוב שדרך ארץ קדמה לתורה. כן? כי דרך ארץ זה תיקון המידות. אם בן אדם לא מתקן את התיקון, את המידות שלו, את ההתנהגות שלו, איך אתה מדבר עם אשתך, איך את מדברת עם בעלך, איך אתה מתנהג עם הילדים, איך את מתנהגת עם הילדים, איך אתה בחברה, איך את בחברה, מה את חושבת על מישהו אחר, על בן אדם אחר, זה לתקן את עצמנו, זה להכניס על עצמנו אור, זה הדרך ארץ. בלי זה, לאור אין מקום להיכנס. האור זאת התורה. אוקיי? אז, אז, הזמן הזה זה הזמן של ההתבוננות, ואם אין מידות לבן אדם, הדרך ארץ שדיברנו עליה, אין לו כלום, כי אין לו כלי. המידות של הבן אדם, המתוקנות, זה הכלי שלו. זה כמו בן אדם שיש לו דלי, אבל יש לו חור בדלי. אז הוא יכול ללכת למעיין ולמלא מים, ועד שהוא הגיע הביתה, הוא מגיע עם גורנישט מתגורנישט, למה כל המים נשפחו בדרך מאחור. אז אנחנו צריכים לתקן את הכלי, שלא יהיה לו חור, כן? כי אחרת מה הוא מביא הביתה? הוא לא מביא הביתה מים, הוא מביא הביתה אוויר. אז זה המקום שבו אנחנו נמצאים, כן? לפתוח את הלב, להרחיב את הלב, לעשות מקום לתורה הזאת, לעשות מקום לאור הזה. השבוע אחרי יציאת מצרים, זה היינו בשבת האחרונה, שבוע אחרי יציאת מצרים, שביעי של פסח, עומדים על שפת ים סוף, רצוצים, עייפים, אחרי שהלכו במדבר, פרעו מאחוריהם והים מלפניהם, ומה עושים? איך אמר הגשש, שאני הולך הביתה. אבל הם, אין להם ברירה, הם עומדים והם לא יודעים מה לעשות. התחיל ויכוח, ארבע כיתות היו על הים, כן? כל אחת הציעה הצעה אחרת. אחד אמר, בוא נלחם במצרים. שני אמר, בוא נקפוץ למים, נתאבד. שלישי אמר, בוא נתפלל. והרביעי אמר, נחזור למצרים. בוא נכנע למצרים ונחזור למצרים. כל אחד. ומה אומר השם לקדש בו, השם למשה רבנו? דבר על בני ישראל וישאו. יאללה, עשו, זוזו. כאילו, תפסיקו לדבר. יש, לפעמים, לא צריכים לדבר כך הרבה. פשוט תתחילו לזוז. תתחילו לזוז, תתחילו לעשות, הדברים כבר יקרו. לא כל דבר צריכים לחפור כל כך הרבה. אז הניסיון הזה, זה ניסיון שיש לנו לכולנו בחיים, שכולנו עומדים עם המקום הזה, שאיך אנחנו מתמודדים ואיך אנחנו פותרים כל מיני דברים, צמתים לא ברורים בחיים שלנו, והשם אומר למשה, תגיד להם שיכנסו למים, שזה נשמע לא הגיוני בחלוטין. מה להיכנס למים? אנחנו נדבע. מה פתאום להיכנס למים? הם רואים את הים, יודעים, אם אנחנו נכנסים למים האלה, אנחנו טובעים, אבל הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תגיד להם שיתקדמו לתוך המים. צריך להיכנס גם לפעמים למצבים שנראים לנו לא נכונים. כל עצם בגוף שלנו אומרת לנו, זה לא הדבר הנכון לעשות. לדעתי צריך לעשות משהו אחר. כן, היו שם הרבה דעות, כמו שאתם יכולים להבין, היו שם הרבה דעות. אנחנו מסתכלים על זה, אנחנו מבינים שבעצם יש כאן תמונה של פרעו, שזה מה שמאחורינו, והים זה מה שלפנינו, ואנחנו עומדים במקום הזה שהוא נקרא מקום של שינוי. ובמקום של שינוי אף אחד לא רוצה לזוז. זה פחד אלוהים, אף אחד לא רוצה לזוז. יש כאלה שאפילו מעדיפים לחזור אחורה, העיקר לא להתקדם, כי ההתקדמות היא מפחידה. הים נראה עמוק, אבל יכול להיות שאם רק תכניסי רגל, תראי שהמים רדודים, ואפשר לעבור בלי בעיה. אנחנו לא יודעים. אנחנו מסתכלים ונדמה לנו שזה מה שיש שם, בגלל הפחד מהשינוי. אז אם אנחנו רוצים להגיע למתן תורה, אם אנחנו רוצים להגיע למקום הזה, שאליו אנחנו שואפים, אז אנחנו חייבים להבין שאנחנו צריכים לפעמים לעבור דרך דברים שהם נסתרים, שהם לא גלויים לנו. יבשה זה גלוי. הכל גלוי לנו על היבשה, אנחנו רואים את הכל, שום דבר לא מוסתר, כן? אבל בים, כשאנחנו מסתכלים על הים, אנחנו רואים רק את השטח פנים של המים, אין לנו מושג מה יש מלמטה.
זה מאוד מפחיד הדבר הזה, שאנחנו לא יודעים לקראת מה הולכים, מה, יש, מה נמצא מלמטה מאחורי הכל. נחשון בן עמינדב, שמע תלכו, אז הוא עשה. הוא נכנס למים עם כל הבגדים, עם כל המסע, הוא לא חשב פעמיים, פשוט הלך. וכשהמים הגיעו לו לאף, הרוח קדים שעבדה כל הלילה, עשתה את העבודה שלה, והים נחצה. וזה הניסיון, לחתוך את הים, לחצות את הים. הוא לא הפסיק ללכת, נחשון בן עמינדב, למרות שנראה היה שאין תקווה. וברגע שהוא התחיל, הגיעה העזרה משמיים. אז הגיעה העזרה משמיים. זאת אומרת, יש כאן עניין במקום הזה של ביטול הדעת או ביטול היש של היהודי עצמו, כן? להתבטא לדעת חכמים. הם אומרים דעת אחר, משהו אחד, אני חושב משהו אחר, אבל אני עושה מה שהם אומרים, כי אני מתבטא לדעתם. בגלל שאני מבין שיכול להיות שאני לא יותר חכם מהם, ויכול להיות שיש להם מה לתת לי ומה להוסיף לי. בן אדם גאוותן לא יעשה את זה, כי הוא חושב שהוא יודע יותר טוב מכולם, אז הוא לא יקשיב למישהו שאולי יכול לדעת יותר טוב ממנו. אבל הסוד הוא באמת שמי שמצליח להתבטא לדעת של קדושה, למישהו שיותר חכם ממנו, אז הוא משתמש עם החסד שיש בו, כמו שהדעת אומרת, כמו שהתורה אומרת, כמו שהגבורה אומרת, כן? ואז הוא זוכה באמת שהכל נפתח, שהים נפתח, שהביטול שלו גמור. זה כמו שבן אדם הולך לרופא, והרופא נותן הבחנה, ואז הוא נותן תרופה. אני לא תמיד מבינה מה הבחנה, אני גם לא תמיד מבינה מה התרופה. אבל אם אני מבטלת את עצמי לרופא, ואני אומרת, אוקיי, הוא כנראה יודע יותר טוב ממני, אז אני אעשה מה שהוא אומר לי. אני אקח את התרופה, נכון? ואז אני אפיק מזה תועלת. אבל אם אני לא מאמינה שזה יעזור לי, ולא מאמינה ברופא, הרבה סיכוי שזה באמת לא יעבוד, אני לא יודעת אם אתם יודעים, כי יש דבר כזה שנקרא אפקט פלסיבו, שנותנים נגיד אופטלגין לשתי קבוצות, אחת נותנים לאופטלגין, אחת נותנים לסוכרזית, אלה לא יודעים, אף אחד לא יודע מה הוא מקבל. לפי המחקרים, אפקט פלסיבו עובד ב-30% מהמקרים. זאת אומרת, בקבוצה שקיבלו סוכרזית, ל-30% יעבור הכאב ראש. אבל זה גם עובד הפוך. אם אני לא מאמינה שמה שנתנו לי זה כדור נגד כאב ראש, יש 30% שזה לא יעבוד. אבל אם אני לא מצליחה לבטל את דעתי לדבר, רוב הסיכויים שזה לא יעבוד. והדבר הכי מעניין שכתוב לנו, שכאשר הים נחצה, כתוב, והמים להם חומה מימינם ומשמאלם. הם הלכו, והמים חומה, תחשבו על זה, יש חומה. ושואלים, בשביל מה צריך היה שהקדוש ברוך הוא יעשה כזה נס? מה היה הצורך בנס הזה? הוא יכול היה הרי לייבש את הים לכמה שעות, ושילכו. בשביל מה צריך את החומה מימין ואת החומה משמאל? מה הסיפור היה? אז ברור שלא סתם הדברים קיימים, אלא שלא סתם הקדוש ברוך הוא עושה נס בתוך נס, ולא סתם הוא מוסיף עוד נס על הנס, אלא להגיד לך, שאם אתה עושה את המצוות בלי לשאול שאלות, אותם מים שחשבת שאתה הולך לטבוע בהם, הופכים להיות לך חומה, חומת מגן, ממינך ומשמאלך. הדברים שחשבת שהולכים להטביע אותך, הדברים שחשבת שהולכים להזיק לך, הם אלה שהופכים להיות המגן שלך, חומת מגן ממינך ומשמאלך. הם אלה שעוזרים לך ללכת ביבשה, מטווים לך את הדרך, הם מגינים עליך מימין ומשמאל. ומה זה אומר המים האלה חומה מימינם ומשמאלם? זה אומר שבני ישראל הולכים במקום יבש ובטוח, רק בגלל שהמים, מה שעמד להטביע אותם לפני דקה, עומדים כרגע כחומה מימינם ומשמאלם. מה יש בצד ימין? כשאנחנו מסתכלים על הארגון של הספירות, בצדדים, בסרטוטים, בצד ימין נמצא החסד, ובצד שמאל נמצאת הגבורה. החסד זה המידה של אברהם אבינו, זה כנגד אהבה, ובצד שמאל הגבורה, בצד שמאל הגבורה זה המידה של יצחק אבינו, שזה כנגד מידת היראה.
וזו זוגיות הכי נכונה בעולם. למה זאת זוגיות הכי נכונה בעולם? כי חסד זה עניין של השפעה, של נתינה, כמו שדיברנו מקודם עם הצמח, עם המים, אם החסד לא במקום הנכון ולא במידה הנכונה, הוא מזיק, הוא יכול אפילו להרוג, והמידה של החסד נקראת גבורה שבחסד, זה מידת הדין שבחסד, זה כמו שאבא שאוהב את הבן שלו, הוא נותן לה את הכל, אבל לפעמים בגלל שהוא פוחד על הבריאות של הילד, אז הוא מונע ממנו כל מיני דברים שעלולים להזיק לו. אז זה דין, זה גבורה, זה גבול שבתוך החסד של הנתינה. זה הגבול שבתוך הנתינה, שזה חומה מימין ומשמאל. יש גבול לנתינה, יש גם גבול לגבול, כי החסד גם נושא גבול לגבולות. כאילו אי אפשר גבול עד בלי סוף, אי אפשר רק למנוע כל הזמן, צריך גם לתת. אז יש לנו גבול מפה וגבול מפה, חומה מימינם ומשמאלם. אז הקליפה של ימין, הצד השלילי של החסד, הוא הניאוף, הוא נתינה אובר במקום הלא נכון. ולפעמים אנחנו, קשה לנו להבין את זה, במיוחד בתרבות שאנחנו חיים בה, שצריכים לשים גבול לחסד, אי אפשר לתת בלי גבול, אי אפשר שהכל יהיה נכון והכל יהיה טוב, זה פשוט לא הגיוני, זה לא נכון לתת איפה שבא, כמה שבא, איפה שנוח, זה נהפך להיות משהו, זה נהפך להיות תומעה, כי זה מתפשט מעבר לגבול, מעבר לאיפה זה צריך להיות, צריך לדעת איפה לתת וכמה לתת ואיפה להציב את הגבול. ואיך נדע כמה לתת ואיפה לתת ואיפה להציב את הגבול, זה פה, זה הדעת. יש הרבה אנשים שלא יודעים לתת מחמאות לבני זוג שלהם, ומחריבים את הבית שלהם בגלל זה, כי הם לא יודעים להגיד תודה. כאילו זה מגיע לי, מה זה אשתי, מה? צריך להגיד לה תודה שהיא מכינה לי כוס קפה? אני צריכה להגיד תודה לבעלי שהוא מוציא את הזבל? אני צריך להגיד לה תודה שהיא בישלה את הארוחה? אני צריכה להגיד לה תודה שהוא עשה קניות? כאילו מה קטע? כן, צריך להגיד תודה אחד לשני, כאילו, אנחנו מתנהגים לפעמים יותר יפה לאנשים זרים מאשר לאנשים שחיים איתנו בבית. כן, צריך להגיד תודה. זאת החוכמה. זאת הדעת, זה החוכמה. אבל צריך גם לשים סייג, גם צריכים לדעת מתי לשתוק ומתי לא לדבר כל כך הרבה. אז החירות, החופש, החירות של ההפך מהעבדות, זה להיות מסוגל לעשות את מה שנכון, כשנכון, להגיד כשצריך, לא להגיד כשלא צריך, ולשים את ה... וללכת באמצע, בחומה, ביבשה, כשהמים הם חומה מימין ומשמאל. המים האלה הם אלה שמתווים לנו את הדרך, הם אלה שמגינים עלינו, שאם לא היינו שמים לב בזה, ואם לא היינו מבינים את מה שאנחנו עושים, שני הדברים האלה יכולים היו להטביע אותם לגמרי, אם זה עודף נתינה או חוסר נתינה, שני הדברים האלה. אני אעבור בקצרה רק על שאר המידות, רק בשביל שלא נגיד שלא דיברנו עליהם. אז גבורה, כמו שאמרנו, זה ההפך מחסד, זה עצירה, זה דין, זה התגברות, זה להתגבר, זה המידה של יצחק, זה אותיות, יצחק זה אותיות קץ וחי, שזה קץ לחיים, זה גבול השפע, וחסד של גבורה זה לעשות את אותה פעולה של גבורה, אבל בגלל אהבה. זאת אומרת, לשים גבול מתוך אהבה, לא מתוך דין. והגבורה של חסד זה לתת, אבל עם גבול. כמו שאני נותנת לילד ממתקים, אבל עם גבול, כי אחרת אנחנו נהיה בבעיה עם הרופא שיניים. הפעולה של חסד עם גבורה זה להניש את הילד אבל מתוך אהבה. וזה הבדל גדול בין שני הדברים ולכן צריך את שניהם, את שני הדברים. התפארת זאת המידה השלישית, היא האמצעית, כמו שהדעת זה באמצע, גם התפארת היא באמצע פה בערך, שבין ימין לשמאל, היא נקראת גם רחמים וגם אמת. זה שילוב של חסד וגבורה, זה השילוב שלהם, שילוב של הגוונים, זה יעקב אבינו, זה נמצא פה, בגלל זה הוא יעקב אבינו, ולא מפה יצאו 12 השבטים, ולא מפה, אלא מהאמצע. זה החיבור של שני הפכים, ויעקב נקרא בחיר האבות, מכיוון שהוא מחבר בצורה מאוזנת את שני הצדדים, את ימין ואת שמאל, הוא מחבר בצורה הכי מאוזנת. אז זה יעקב אבינו. ורחמים זה בעצם כשהגבורה
וההשפעה מתחברים, וברחמים יש צמיחה, וזאת הצמיחה שלה, בעצם השלה, האופטימלית של הזוגיות. כשקו ימין וקו שמאל מאוזנים בצורה הכי מאוזנת, יש נתינה במידה, יש גבולות והגבלות וגם הם במידה, ואז הקשר האמיתי, הקשר הוא אמיתי, והוא עטוף, כמו שאמרנו, מקודם ברחמים. הוא אמת ורחמים. אז הסוד של עם ישראל, אנחנו יודעים במעמד הר סיני, הוא נעשה ונשמע. זה לעשות משהו בלי להבין אותו בשכל. ובעולם שאנחנו חיים בו, לעשות משהו בלי להבין אותו, זה נשמע די לא הגיוני, כי היום צריך היגיון וצריך בכל לשלוט, ומתרצים כל דבר בשכל, אפילו שהוא לא אמת. והמעלה שלנו זה שאנחנו מסוגלים באמצעות ההתבוננות, באמת התבוננות, לעקוף את זה רגע, ולהגיד, נעשה ונשמע כדי לפתוח את כל השערים האלה, ואז להבין את מה שעשינו. לא להבין קודם ואז, לא להתנות את העשייה בהבנה. אם בן אדם לא מצליח לעבוד על עצמו בעזרת הכלים שהתורה נותנת לנו, אז, ונגיד בן אדם מנסה לעבוד על מידת הכעס, ונשם בן אדם כועס, מנסה לעבוד על מידת הכעס, והוא לא משתמש בכלים הנכונים, כי הוא אין לו גישה אליהם, לכלים הנכונים האלה, והוא עובד על הכעס ועובד ועובד ועובד, ואז יום אחד הוא נופל ומתפרץ וכועס, נהיה לו אגו גדול מאוד של כעס על עצמו, על איך נפלתי ואיך עשיתי את זה, ואיך כל העבודה שעשיתי עד עכשיו לא שווה שום דבר. למה? מכיוון שהוא עבד עם הדעת של עצמו, במקום לעבוד עם הכלים שנותנים לנו, שהם כלים של הבנת הנפש, של בריאות הנפש, של הערה אמיתית מתוך התורה. אז הימים האלה בעצם נותנים לנו מתנה של דעת וידע והערה והבנה של עבודה פנימית אישית וזוגית, של מה שנקרא שנינו ביחד וכל אחד לחוד, כמו המים שהם חומה ממינם ומשמאלם, מגינים, חזקים, יציבים, שומרים עלינו, כל אחד יודע את מקומו, כל אחד יודע את תפקידו, ואז יש הרמוניה. מה היה קורה עם כל הכלים בפילרמונית, כל אחד היה מנגן מה שבא לו, מתי שבא לו? הייתה קקפוניה מושלמת. חייבים שכל אחד ידע מה התוכנית, מה הפרטיטורה, ומה מנגנים, מה כל אחד מנגן, כדי שתהיה כאן הרמוניה אמיתית. אז ימי הספירה הזאת של העומר נותנים לנו בעצם הצצה, עוד הפעם, אל תוך העומק הזה של התורה, של המקורות שלנו, של הכלים שניתנו לנו מעל הטבע, הרבה מעל הטבע, ניתנו לנו במתנה, והם כאן ושרק נשתמש בהם בתבונה, שנדע להשתמש בהם בתבונה, לרתום אותם לטובתנו ולשפר באמצעותם את החיים שלנו, האישיים והזוגיים והכלליים של החברה. השיר שבחרתי להיום, לדעתי כבר השמעתי אותו פעם, אבל לא אכפת לי, כי אני מאוד אוהבת אותו, אז אנחנו נשמע אותו עוד הפעם, וקוראים לו שבע. את המילים, את הלחן ואת הביצוע זה בחור בשם ניר קלינגל, וזה הולך ככה. שבע השנים הרעות השאירו גוון של תקווה מתמשכת, שבע פנים לאמת וכל אחת מתפשטת לעוד. כמה ימים יעברו עד ששבוע חדש ייכנס פה, וכמה הטבע מוגבל, ואם בכלל יש פה סוף. שבע לא נוגע במעבר של הזמן, הוא רגע פוגע ומשאיר בסימן. שבע זה הרגע, לא חיכינו כבר מזמן, פעם הוא יגיע גם לכאן. קסם שיש באוויר, ריח של נס בדרכו של הטבע, שיר מגלה את חייו, טעם של סתיו בדרכו אל השבע. כמה שנים נחכה עד שהגשם יחזור לארצנו, ולמה צריך שאלה אם יש תשובה? הוא כבר בא. כבר אנחנו נתחבר לנו, רגע. לפני שאנחנו מתחברים, אני צריכה לסגור את ההקלטה.